אתה הולך ישר יו, שמאלה בכיכר, זאת אומרת יציאה שנייה, ימינה בקיוסק יו, עובר ליד גדר יו, אלכסון עד לתמרור עצור, הגעת לשער, הגעת לשער, אל יהודה השומר, תאמר שלום, כנס מהר, אולי הפעם לא תאחר יו, הגעת לשער, אל יהודה השומר, תאמר שלום, כנס מהר, אולי הפעם לא תאחר יו. מה זה הדבר הזה? טוב, אה? תקשיבי, זה 80% בזכות המילים שכתבת, ורק 60% אנחנו. אני לא כתבתי את זה. מה זאת אומרת? זה הכתב שלך. אורי, זה המכתב הוראות שכתבתי לך איך להגיע לבית ספר. מה? את בטוחה? בטח שאני בטוחה. השיר שכתבתי הוא אישי, מרגש, מתעסק בשאלות קיומיות. נו, גם זה. זה כאילו, כשאת כותבת יציאה שנייה, זה כאילו תמיד יש עוד הזדמנות בחיים. לא, אני מתה. תוריד את הקליפ הזה עכשיו. מה, את רצינית? זה אחלה שיר, גם אגזמה אמר. אגזמה. אגזמה גם לובש תחתונים מעל המכנסיים. נו, תוריד. אוקיי, אוקיי, חשבתי שטוב. תנסי אגזמה ועוד שולטים... נו, אין שם איזה הסבר איך להסיר קליפ נעול. יש, אבל באנגלית ממש מסובכת כזאת. אנגלית אמרת? לילי. טוב, ילדים, זה קלי קלות. מה שאתם עושים, אתם רואים פה את הכפתור שכתוב עליו F? F זה קיצור של flexible. Flexible באנגלית זה fly away, fly away, fur. לחצתי, והנה, נפתרה הבעיה. נעים מאוד, שמי לילי, אופיה ופתרונות מחשוב בעם. לא, לילי, מה עשית? את הפכת את זה לקבוצה בינלאומית. אני? זהו, עבוד לי, אני לא יוצאת מהבית איתו בחיים. רגע, רגע, שנייה, לא ללחץ. אולי קרה משהו שלא קשור אליי. יופי, לילי, הרסת הכול. אבל שנייה, רגע, אני אנסה... כן! טוב, ליאור, אני כבר באה. אני חייבת לזוז, אבא שלך קורא לי. לא שמעתי כלום. תהיה לך שמיעה של אופרים. אני באה. אורי, תקשיב, אני ביבי, אני שלולית, אני בדיקת שתן, באמת. מה זה סרטון הדבי הזה שהעלית? אני חייבת לשלוח את זה לכל החברים שלי. טוב, נו, זאת רק אלינור, יש לכולה שלושה חברים. היית מת! אה, זה מה? למה, מה יש בטלוויזיה? זה מדעי פה פעלונים, אקזמה ביות כובשים את הביצה עם שיר חדש בדרך לבית ספר. את המילים כתבה שקט, סיני. השיר הקלה וכבר צבר 2 מיליון צפיות, הוא שובר את הרשת בזמן סי. אנחנו מנסים לדבר עם הצמד. היי גיא, אתה גם בטלפון וגם בטלוויזיה. כן, מזל טוב על השיר החדש. ספר לנו מאיפה ההשראה. הכל בזכות המילים של שקד מנציני. אפשר לדבר כבר על תוכניות להמשך? עוד שיר בדרך? השיר הבא? כן, על האש, ושקד מבטיחה שיר אליפות. ביי, ביי, גיא. ביי. מה, אתה רציני לגבי זה? את רואה? הכל לטובה.